היי, אני טל, וכאן איתי אלה, והיום נדבר איתכם על ניתוח טקסט שעשינו במסגרת קורס בלמידות מכונה ב-HIT. אז המטרה שלנו בעצם זה לחזות האם סיפור נכתב על ידי גבר או אישה. הדבר הראשון שעשינו כמובן זה אימפורטס לכל הספריות שאנחנו עומדות להשתמש בהם. לאחר מכן ביצענו את שלב ניקוי הדאטה. הדבר הראשון שבדקנו זה האם יש לנו ערכים חסרים. ולא היו לנו ערכים חסרים לא בטרנד ולא בטסט. לאחר מכן בדקנו דופליקציות וראינו שבטרנד, ב-DF של הטרנד, אכן יש לנו דופליקציות, אז הסרנו אותם. ובטסט לא היה לנו דופליקציות ולכן לא היה נדרש לעשות שום דבר. לאחר מכן המשכנו לתהליך הפרי-פרוסס, אמרנו גבר ב-1, אישה ל-0, עשינו טוקנים על ידי היברו טוקנייזר, והפרדנו כל מילה בעצם בעזרת הרווחים, והמשכנו ל-TF-IDF כדי להמיר לוקטורים, שהשתמשנו במקס פיצ'ר של 10,000 ואנגרם של מילה בשתי מילים, והורדנו בעצם גם מספרים, ובעצם השתמשנו ב-TF-IDF כי החלטנו כבר לנרמל את התוצאות, ושלכל מילה יהיה התייחסות במסמך ובקורפוס. עשינו גם PCA, בעצם רצינו להוריד ממדים ולדעת אם יש לזה השפעה. ביצענו גם שלב של EDA. אז הדבר הראשון שרצינו לבדוק זה מה יחס הנשים לעומת הגברים בדאטה פריים שקיבלנו, ואפשר לראות שנשים הם המיעוט. ביצענו גם ענן מילים כדי לראות מה המילים הכי פופולריות שיש לנו בסיפורים. לאחר מכן באמת הגענו לשלב המשין לרנינג, ורצנו מודלים שונים וראינו את התוצאות שלהם. אז ככה המודל הראשון שהרצנו זה ה-Naive Bayes, שהציון שקיבלנו בו זה 0.49, בעוד שאחר כך ניסינו לשפר את זה עם Hyperparameters וקיבלנו ציון של 0.61. לאחר מכן הרצנו Neural Network ו-Decision Tree, בשניהם קיבלנו ציון של 0.58. ב-KNN קיבלנו 0.60, ובעצם המודל שנתן לנו את התוצאה הכי טובה זה SVM עם ציון של 0.69. ניתן לראות כאן את הורדת ממדים בעזרת PCA, קיבלנו בדיוק את אותה תוצאה שקיבלנו ב-SVM, והבנו בעצם שאין כל כך משמעות להורדת ממדים בעזרת PCA. אחרי זה עשינו פייפליין על הטסט והטרנד שלנו, ואפשר לראות בעצם את התוצאות של החיזוי. הנה הם כאן בהמשך, הנה. אפשר לראות בעצם שהסיפור החמישי אישה כתבה, הסיפור ה-100 גם אישה כתבה. וזהו, זה מה שעשינו בעצם. תודה רבה על ההקשבה שלכם. תודה רבה.